שואל רבנו שאלה, כיצד זוכים למצוא חן בעיני אלוקים ואדם? מה המעשה? אומר רבנו, על ידי צדקה. כשאדם משתדל מאוד במצוות הצדקה, על ידי זה הוא זוכה למצוא חן בעיני בני אדם וחן בעיני הקדוש ברוך הוא. מהי הצדקה? לא תמיד אנחנו, יש לנו הרבה כסף לתת. אומר רבנו, זה לא, מצוות הצדקה זה לא לפי השיעור שלה. על זה נאמר, אחד המרבה ואחד הממעיט, ובלבד שיכוון ליבו להבינו שבשמיים. כשאדם, אפילו אם אין לו הרבה כסף, אז הוא נותן קצת. שקל, 5 שקל, 10 שקל, אבל הוא אומר, הוא נותן את הצדקה במטרה ובמחשבה לעשות את הרצון של הקדוש ברוך הוא שרוצה שאנחנו נעסוק בצדקה. על ידי שאדם עושה את זה במחשבה ובכוונה הזאת, על ידי זה זוכה למצוא חן בעיני אלוקים ואדם. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לעילוי נשמת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות. הירשמו לערוץ של הרב ויישארו מעודכנים.